אני חושב שאני מתרגם באיזשהו אופן את האישיות שלי, שהיא די נעה בין ילד לבוגר. אני מביא את העולם הפנימי שלי, בעולם הפנימי שלי יש את הילד המתבגר שניגן הנדריקס, והבוגר שעשה דרך מאוד קונסרבטיבית ופורמלית של לימודי מוזיקה וקומפוזיציה באופן מאוד סדור ומאוד קרייריסטי. הגיטרה היא חלק מהעולם המוזיקלי שלי, הגיטרה החשמלית והטופים האלקטרונים הם חלק משם, וגם הכינור והצ'לו והפסנתר הם חלק משם, ואפילו אקורדיון, כי אבא שלי היה אקורדיוניסט בפלמ"ח, את יודעת. כשהייתי באמריקה, למדתי שם בארצות הברית, בפילדלפיה, היה לנו קונצרטים של יצירה שלהם, והלחנתי אל מלא רחמים של יהודה עמיחי. ואף אחד לא הבין על מה אני מדבר. אז באתי למקום שיבינו על מה אני מדבר. מהשלב שבו אתה מגיש את התווים, את הפרטיטורה, מה שנקרא למנצח, ואת התפקידים לתזמורת, אתה בעצם מפסיק להיות פקטור משמעותי בביצוע היצירה. אם זה קשה לי, לא בגלל שאני קונטרול פריק, אלא בגלל שאני רוצה לחוות את החוויה המלאה של ביצוע המוזיקה הזה. להתעסק במציאות הישראלית, זה דבר שהוא חשוב לי, אני בן אדם מאוד דעתן. כיוון שהדבר שאני יודע לעשות הכי טוב מבחינת המקצועות האפשריים זה להיות מוזיקאי, אני אביע דרך המוזיקה במקום לכתוב מכתב לעיתון הארץ. ההתעסקות ביצירה שזכתה בפרס, בסוף היצירה אני אומר, קשה להיות להט"ב, אבל גם קשה להיות אתיופי, אבל גם קשה להיות חולה סרטן וקשה להיות זקן וקשה להיות עם פיגור שכלי. קשה המון דברים. בעצם קשה לכולנו, ואם קשה לנו, אז קצת חמלה על עצמנו כדי שנוכל גם לחמול על אחרים. אז אם זה מוצף וזה לגיטימי וזה חלק מהנרטיב היצירתי באולם קונצרטי מכובד, עשיתי את שלי. ואיך זה כתוב בתווים, זה לא צריך לעניין אף אחד. לפעמים גם אותי לא.